הגענו לפארק המעיינות. יופי, תשתו מתוקות, עוד נתנו עלי על רכב כזה וניסע בו. אנחנו עכשיו נוסעים ברכב שלנו, והנה אופיר פה לידי. אוי, ישר לפנינו רכבים. תראו, אנחנו עוברים ליד מטע מנגו, אופיר. תסתכלי. יובל, תסתכלי מטע מנגו. ראש המנגו, על העצים. יש מלא על העצים. אוי, ותשמעו איזה רעש אני שומע מצד שמאל. וואו, הנה הגענו לתחנה הראשונה. תראו. איזה כיף. הגענו לנקודה הראשונה, למעיין, ותכף... אופירי? אופיר? אופיר ויובל! אין שוקק. תגידו ביי ביי לאין שוקק. אנחנו ממשיכים. וואו, יש לנו כאן ירידה. תראו איזה ירידה יש לנו כאן. והגענו לנחל שוקק. אתם רואים את הנחל זורם כאן? אני לא חושב שאנחנו נוכל להיכנס אליו. איזו דרך יפה בין עצים. מה, אבא זה עדיין משוקק? כן. תסתכלו, יש כאן תעלת מים. אנחנו נוסעים עכשיו לאורך... תעלה. זה מה שבנו כאן כדי שהמים יזרמו בה. בנו כאן תעלה מיוחדת בשביל שיהיה מקום למים לזרום. תסתכלו, הנה בריכות הדגים. אופיר, בבריכות האלה מגדלים דגים. יובל, את רואה את הבריכה דגים? זה למעשה דגים שמגדלים אותם כדי לצלוח אותם. ואז לא מביאים אותם שלמים. תראו איזה בריכה ענקית. עשינו עצירה ליד הבריכה דגים. טוב, אתם מוכנות להמשיך במסלול? כן. אנחנו ממשיכים, תראו, יש לנו את דרך ארוכה עד לשם, ואת כל זה כבר נסענו. אנחנו ממשיכים. תסתכלו, עכשיו אנחנו עוברים ליד שדה חציר. כן, אופיר, מי אוכל את האוכל הזה? הפרה. כן, נכון. גם סוסים אוהבים. הגענו לעין מודע. בואו. בואו ילדות. שחייניות שלי! שחייניות שלי! איך אתם שחות מדהים! שם קרב! שם קרב!
שחיינית. אנחנו בעין מודע. אופיר, תיכנסי מתחת לגשר. אני בא לצלם אתכם מעל הגשר. תראו, עכשיו אני על הגשר, אני מצלם אתכם מלמעלה. השחיינית הקטנה הזו. שלוש. בזכות קדימה. קדימה, לזכות קדימה. תקוף! זכות קדימה! אופה, הנה עקף אותנו. יש עוד מישהו שלישי שרוצה לעקוף. בואי ניתן גם לה לעקוף. עקפו! ראית? נתנו להם לעקוף אותנו. אבל למה אנחנו רוצים לכולם לעקוף? כי אנחנו לא ממהרים. בואי ניתן לכל השיירה הזו לעבור. שלום! שלום! כולם עברו, עכשיו אנחנו יכולים לנסוע. ואנחנו בנחל הקיבוצים. אופיר ויובל כבר רצות לתוך הנחל. וואו! וואו! קדימה, נכנסים לנחל! איזה כיף בנחל. קדימה, תמשיכו. ילדות בנחל. איזה ארוך הוא. אופיר ויובל, תגידו ביי ביי לנחל הקיבוצים. אני אעזור ליובל לעלות.